שאלה גדולה, שאלת היום שאחרי, מי ייקח את הפיקוד על אזור רצועת עזה? יש האומרים שהרשות הפלסטינית, הפתח, אולי זה המקום, אולי זה הישות שיכולה לשלוט. ופה אנחנו נותנים מפעם לפעם הצצה לעבר מה שקורה גם שם, והאמירות הנוראיות שיוצאות משם. ומי שעושה את זה הכי טוב הוא איתמר מרקוס, מנהל מכון המחקר מבט לתקשורת פלסטינית. איתמר, בוקר טוב לך. בוקר טוב. אז אנחנו עוסקים פה מפעם לפעם באמירות של בכירי הרשות, בכירי הפתח, והנה היום אנחנו מביאים את אחד מהבכירים דווקא מעבר לים, איתמר. כן, הוא מזכיר פתח באוסטריה. האמירה שלו, הוא תואם את האידיאולוגיה של הרשות הפלסטינית זה כמה שנים, לא רק מאז השביעי לאוקטובר, ונקשיב לדברים שלו ואחרי זה נשוחח כן. על משהו. בוא נראה. اقل ما يمكن انه كل عنهم هذول الصهاينه انهم تلاميذ لادولف هتلر هم بيدعوا انه هتلر حرقهم هم يمارسوا نفس الممارسه والزياده على اهلنا بفلسطين احنا لن نستسلم عندنا جيش من الفلسطينيين في اوروبا سوف يناضل من اجل خلعكم من ارضنا وطردكم ودحركم ان شاء الله طيب يتامر كشلي لحظور افيلو على المليم نورا واليوم כן, השימוש בשואה אצל הרשות הפלסטינית עבר תהליכים מאז הקמת הרשות. בתחילת השנים של הרשות הפלסטינית הם היו מאוד דגלו בנושא של הכחשת השואה. היה אפילו פעם שבעיתון הרשמי של הרשות הפלסטינית, אל-חיאת אל-ג'דידה, הם פרסמו תשבץ, ובתשבץ היה רמז, המרכז היהודי להנצחת השואה והשקר. והפתרון היה יד ושם, מרכז לשקר. זה היה שלב ראשון. אבל ברגע שהבינו, אחרי כמה שנים, שהעולם לא מוכן לקבל הכחשת השואה, אז הם הפכו את זה לישראל, הם עושים שואה אל כלפינו. וכבר יותר מ, אני הייתי אומר, 15 שנה, אנחנו שומעים את המסר הזה. היהודים הם, הישראלים הם כמו הנאצים. הפעם אנחנו לא שמענו מהנציג פתח באוסטריה, שאנחנו לומדים מאדולף היטלר. עכשיו, במשך השנים, אנחנו כבר שומעים להפך, שאדולף היטלר היה לומד מאיתנו איך להיות נאצי, בגלל שאנחנו עושים את זה הכי טוב. כך שהנושא של השואה וההשוואה להיטלר זה משהו מרכזי באידיאולוגיה של הפלסטינים, ויש לזה גם סיבה. אם אתה רוצה שהעם יתקומם וירצוח יהודים, אתה חייב לעשות דימוניזציה. אתה חייב להציג אותם כן. כגרועים ביותר שיכול להיות. אז יש את המסר הזה, הולך כל הזמן, אנחנו גורים יותר מהנאצים, אנחנו כמו הנאצים, אנחנו עושים ניסיונות רפואיים על האסירים כמו שהנאצים עשו, את הכל הם מטילים עלינו, כדי להצדיק את הגירוש כמו ששמענו עכשיו, את ההרג. כן, ואלו הדברים שיוצאים בעצם מבחירי פתח ואיתמר, רק כדי שנסבר את האוזן. אתם במבט לתקשורת פלסטינית עושים עבודה נהדרת, אבל לא פרצתם לאיזושהי כספת סודית, לא הגעתם במרכאות לאיזה פרוטוקולים של זקני רמאללה. מדובר בדברים שנמצאים בחוץ, להמונים, כולם רואים אותם, כולם שומעים אותם. כן, הסיבה שזה עובד על הציבור שלהם וגורם לשנאה כלפי היהודים, זה בגלל שהכל נעשה באופן ציבורי, הכל נעשה בתקשורת הרשמית של הרשות הפלסטינית, בהרצאות של אנשי פתח. פעם ג'ביל רג'וב, אחד מבחירי הרשות הפלסטינית, הפתח, עשה מסיבת עיתונאים והאשים אותי אישית שאני כמו גבלס, שאני מפיץ שנאה כמו כלפיהם, כמו שגבלס עשה כלפי היהודים. כך שההשוואות לנאצים זה שוב הפך להיות משהו מרכזי באידיאולוגיה שלהם, וכמו שאתה אומר, זה נעשה באופן ציבורי. פשוט לא יאומן הדברים האלה, אז אני מבין מדבריך שגם אותך בעצם הפכו לסוג של מטרה, אתה זה שחושף החוצה את אותם דברים שנאמרים פנימה לתוך העם הערבי. איתמר, באופן אישי, זה גורם לך לחשוב, זה גורם לך לחשוב פעמיים? הם הרבה פעמים תקפו את הארגון מבט לתקשורת פלסטינית, תקפו גם אותי אישית, כפי שאתה שומע. היה פעם
כתב עיתונאי שבא מרמאללה ונפגש איתי, והוא אמר לי שאנשים ברמאללה סיפרו לו שהארגון שעשה להם הכי הרבה נזק בעולם זה מבט לתקשורת פלסטינית, ולכן הכתב בא אלינו כדי לשמוע מה יש לנו לומר. אין ספק שהם מכירים אותנו היטב ויודעים מה שאנחנו פרסמנו עליהם וכמה נזק זה גרם להם, אבל אנחנו ממשיכים, חייבים להמשיך, בגלל שזה חלק מהמלחמה נגד הרשות הפלסטינית ונגד חמאס, כדי שהעולם כולו, וגם לא רק העולם, שכל המנהיגים הישראלים יבינו מה זה הרשות הפלסטינית, שאף אחד לא יחשוב לרגע שיש לנו פרטנר שם שיכול לקחת לא את עזה, ובסופו של דבר הם גם לא מתאימים להיות מנהיגים ביהודה ושומרון. בדיוק כך, לעורר את העולם ולעורר את המודעות גם אצלנו, להבין אל מול מי אנחנו עומדים, לצערנו, כי באמת יכולנו לחיות פה בשלום ובאחווה, אבל לצערנו כולם מתנהגים כאויב, מדברים כאויב, ואם לא נבין את זה לא נוכל לפעול נכון, ולכן אנחנו מחזקים את ידיכם בארגון החשוב כל כך שלכם שחושף את הדברים האלה. איתמר מרקוס, מנהל מכון המחקר מבט לתקשורת פלסטינית, תודה רבה, תמשיכו את העבודה הטובה שאתם עושים. תודה, בוקר טוב. תודה רבה.